אהלן חברים, כאן אייל מלמד מנדלן אין מיאמי. ברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה האינפורמטיבית אינטרנטית של נדלן אין מיאמי, והיום אנחנו נדבר על חברת טייטל, מה תפקידה ומה היא עושה בתהליך סגירת הנכסים בארצות הברית. איתנו נמצאת היום אסתי לוית אזולאי, בעלת חברת טייטל, פלורידה טייטל סנטר. היא בעלת רישיון טייטל והיא גם US נוטרי בארצות הברית. היי אסתי, מה שלומך? היי אייל, מה שלומך? הכל בסדר. בואי נתחיל בכך שבעצם תסביר לנו בכמה מילים מהי חברת טייטל. חברת טייטל בעצם נכנסת כמגשרת בין הצדדים לעסקה, המוכר, הקונה והלנדר, שהוא בעצם המלווה. בנוסף, חברת הטייטל משמשת כנאמן עבור הכספים שהיא מחזיקה בשביל הקונה, שבסוף היא תעביר את זה למוכר ולכל מי שיש לו עניין בכסף. חברת הטייטל, ברגע שהכל סגור והטייטל, הבעלות היא נקייה, היא בעצם תעשה העברה של הכספים למוכר, וכפי שאמרתי, לכל מי שיש עניין בנכס, תעשה רישום של המסמכים בעירייה, ובסופו של יום תנפיק מסמך שנקרא Title Insurance, שזה בעצם ביטוח הבעלות. מה התהליך אצלך במשרד מהרגע שאת מקבלת את חוזה החתימה ממני, הברוקר? ברגע שאני מקבלת את החוזה, יהיה מישהו שיהיה אחראי על המסמך, בעצם על התהליך. ואז מה שנעשה, ניצור קשר עם כל הצדדים ונתחיל בהליך שנקרא Title Search ו-Lien Search. אנחנו בעצם נוודא שאין על הנכס שום דבר שעלול לפגום בטייטל, כמו עיקולים, שעבודים, הערות הזרה. אם יש משכנתה, אז אנחנו צריכים גם לדעת כמה יש. נבדוק מול העירייה אם יש איזה הפרות של העירייה או אם נעשה שיפוצים בבית שלא באישורים. אחרי שאנחנו רואים שהכל בסדר, אנחנו נשלח את המסמכים לצדדים, למוכר ולקונה, לחתימה. ביום של הסגירה אנחנו בעצם נחלק את הכסף למוכר ולכל צד שיש לו עניין בכסף על פי מסמך שנקרא Settlement Statement. ברגע שהעסקה סגורה אנחנו נעשה רישום של מסמכי הבעלות וננפיק מסמך שנקרא Title Insurance. זה בעצם הביטוח של הבעלות שלך. וכמה זמן עורך כל התהליך? התהליך יכול לקחת בין 10 ימי עבודה ל-45 ימי עבודה, שזה תלוי בסוג של העסקה, האם זה עסקה בהלוואה ואז זה אורך יותר זמן, או עסקה במזומן, וכמובן שזה תלוי ברצון הצדדים, מה שהצדדים קבעו בחוזה. מה זה בעצם טייטל אינשורנס ומה החשיבות שלו? טייטל אינשורנס זה בעצם ביטוח הבעלות שניתן לקונה או למלווה, שזה בעצם לבנק, שהוא בעצם מכסה כל בעיה שיש בבעלות מהיום שקנית את הנכס עד שתמכור אותו. האם בנוסף אלייך יש צורך גם בלקחת עורך דין במהלך הסגירה? בפלורידה אין שום צורך בעורך דין לסגירה של עסקה. כמה מושגים שלקוחות שלי נתקלים בהם כל הזמן ולא בדיוק מבינים את ההבדל זה violation, open permit ו-lien. מה בדיוק ההבדלים ביניהם? violation זה בעצם הפרה. lien זה ברגע שלא תיקנת את ההפרה, זה הופך להיות בעצם ב-official record, זה בעצם הופך להיות ברישומים. ו-permit, ברגע שאתה מבצע שינויים בנכס שלך, שיפוצים או תיקונים, אתה צריך לקבל אישור על דברים ספציפיים שאתה רוצה לבצע. תתני לנו דוגמה לבעיה טייטל שנתקלת בה ואיך בעצם הצלחת לפתור אותה ולסיים חוזה. בפלורידה יש חוק שנקרא Homestead Law, שזה אומר ששני בני זוג צריכים לחתום על מסמך, על שטר הבעלות בעצם, כדי להעביר את הבעלות בנכס. היה לי מוכר שכשהוא קנה את הנכס, אז שטר הבעלות שהוא קיבל היה רק מבן זוג אחד ולא מבת הזוג. היינו צריכים לאתר את בת הזוג, שזה לא היה קל. בסוף איתרנו אותה, והיא בעצם חתמה למסמך, מה שתיקן את הבעלות, ונתן לנו את האפשרות להמשיך בעסקה ולהשלים אותה. כיצד הלקוחות יכולים בעצם לשלם לך עבור השירות? התשלום עבור השירות הוא חד פעמי, בהשלמת העסקה בעצם ביום של הסגירה, הוא כחלק מהמסמך שנקרא Settlement Statement, אז בעצם התשלום ייכנס לשם. אין צורך לשלם לי, לא לפני ולא אחרי, ואם העסקה מתבטלת, אתם לא צריכים לשלם שום דבר. אוקיי, ענית לי על הכל. האם תרצי להוסיף איזה משהו נוסף? כן, כשאתם בוחרים טייטל קומפני, בסוף כולם נותנים את אותו דבר. טייטל אינשורנס ועוזרים לכם להשלים את העסקה, ולכן חשוב כשאתם בוחרים בחברה אז שיהיה לכם אנשים שאתם יכולים לסמוך עליהם, שיענו לכם כל הזמן לטלפונים, לא משנה באיזה שעה, ושיתנו לכם שירות טוב וכמובן הכי חשוב בעלות נקייה וטובה. אוקיי, תודה רבה אסתי שהיית פה איתנו, ותודה רבה גם לכם צופים ועוקבים יקרים שצפיתם גם בפרק הזה של הסדרה על חברות טייטל בפלורידה.
אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתעשו share.